חברים יקרים, בעזרת השם אנחנו נעשה חלק חמישי של ההגדה של פסח. אם אתם זוכרים, היינו פה במגיד, ואנחנו נמשיך אז בעזרת השם במגיד, עם הפירוש של הליקודי הלכות שהם מאוד מאוד יפים הפירושים האלה. בואו נראה. אז, פה כמו שראינו בווידאו הקודם, הנה פה מה שכותב הזוהר הקדוש. אמירת האגדה לגבי, ה... לגבי הסדר ואומר שהקדוש ברוך הוא בעצמו יורד ושומע את, ה... את כל מה שהבני ישראל מספרים בשבחיו של מקום. לכן זה מאוד חשוב שבהגדה הזאת קודם כל כולם יבינו מה שאתם אומרים. שכולם ממש יבינו. עכשיו היום שכולם מדברים עברית בישראל זה, זה, זה קל יותר אבל בחוץ לארץ שמדברים לפעמים אנגלית או צרפתית או ספרדית מה שאתם רוצים צריך לתרגם את זה כדי שאנשים יבינו את האגדה. זה הלכה אגב, זה לא סתם חומרה שכולם יבינו את הסדר הזה שלא יהיה, שלא יהיה סתם כמצוות אנשים מלומדה, אלא מצווה מהלב שאנשים באמת ידעו מה המהות של תוכן הדברים. אז לכן פה אנחנו, פה ממשיכים אמירת האגדה. אומרים האגדה בכל רם, האגדה הוא בחינת תיקון הברית, תיקון הדעת. שירות תיקון הברית ועל כן אומרים אותה בקול רם כי האגדה היא בחינת ויגד לחיו את בריתו כי האגדה האחת שאומרים כי האגדה האחת שאומרים קודם הסעודה היא בחינת מלחמת עמלק כמו שאנו אומרים שם ארמי עובד אבי ונצעק וכולי ויראו אותנו וכולי וישמע את קולנו שכל העינויים האינ... והמלחמות שהיו לנו במצחיים הכל היו להינצל מפגם הברית שהוא טומאת מצרים, היינו מבחינת מלחמת עמלק ועל כן כל האגדה מדברת מזה. למה? שגם כן מלחמת עמלק, אשאיד כרחה בדרך, כרחה מלשון קור, מלשון קרי. כמו ג'ון קרי, לא. <laughs> ועל כן היא נאמרת על שני כוסות הראשונים, האגדה, שרוב האגדה כן אומרים אותה על השתי כוסות הראשונים. פה אנחנו עוברים לדף הבא. אז כגם נעזוב, זה סתם הזוהר, לא סתם חזה שלנו, אלא הזוהר, באופן זכו. חובה היא על כל אדם לספר תמיד לפני הקדוש ברוך הוא ולפרסם הנס בכל אותם הניסים שעשה. ואם תאמר למה היא חובה, והרי הקדוש ברוך הוא יודע הכל, כל מה ש... ומה שיהיה אחר כך. למה פרסום זה לפניו על מה שעשה, והוא הרי יודע. אלא ודאי צריך האדם לפרסם הנס ולספר לפניו בכל מה שעשה. כי המילים ההם עולות וכל הפמליה של מעלה, פמילי, פמילי זה כאיזה מילה עתיקה שהיה בזמן רומי, שזה פמיליה, פמיליה, פמילי, משפחה של מעלה, כל המלאכים והכל מתכנסים ורואים אותם ומודים כולם לקדוש ברוך הוא ומדלק כבודו עליהם למעלה, למעלה ולמטה. וגם אגב, פה אני רוצה להביא איזה דבר שרבנו מביא. רבינו הקדוש אומר ככה, הוא אומר, תדעו שאסור לפחד בעולם הזה צריך להיות גיבור חייל, אבל הוא אומר, אפילו אם עשינו מה שעשינו, וחטאנו מה שחטאנו, ואפילו אם ישאירו באמת מסתכל על עצמו, והוא עשה חטאים נוראים חס ושלום, אז בפסח וכל יום טוב וכל רגע בחיים זה זמן לחזור לקדוש ברוך הוא בתשובה שלמה, אלא בשמחה. ו... והשמחה הזאת זה עיקר התשובה, שזה מה שיעזור לו לעשות תשובה. וגם כתוב מי ש, ששמח הקדוש ברוך הוא בעצמו שומר לו את הברית. אז רק שתבינו את זה. שגם כתוב שהיין ישמח לבב אנוש, אז פה קשור עם השתי כוסות, שקודם כל השתי כוסות לא שיהיו גדולים מדי, שאז מאבדים את הפרפס, את המטרה. אבל, אבל כאחד כן, זה לשמח את לב האדם שיהיה עת של שמחה. שווים אל הקדוש ברוך הוא, אין שווים אל הקדוש ברוך הוא אליו. בשמחה. זה הדרך היחיד היום לשוב אליו. ולכן מצווה גדולה להיות בשמחה, שלמה מצווה גדולה שזה ראש כל המצוות, זה מה ששמחה אותיות משיח, זה ראש כל המצוות, זה מה שייתן לנו את הכוח לעשות תשובה. ולמה אמרתי את זה? שהשמחה הזאת היא מאוד מאוד חשובה, ומבארת את הרע, ומאפשר לבן אדם לחזור לקדוש ברוך הוא. ומה שהתכוונתי להגיד בהתחלה, שלא נשכח זה אפילו אם עשיתה, עכשיו אני מדבר על, כמו לחבר, אפילו אם עשיתה הדברים הכי נוראים בעולם, יכול להיות, יכול להיות ממש, אבל תדע שכתוב בליקודי מורן שדווקא בעת הזה, גם תורה שמדברת על ידחו שהוא עבד כל העבודות זרות שיש בעולם, אבל דווקא שהוא התקרב, זאת אומרת באיזה בחינה יהיה הכי גרוע שהוא עשה, עבד כל העבודות זרות שבעולם ואין גרוע מזה. והוא מתי שהתקרב אל לקדוש ברוך הוא, אז נתעלה שם הקדוש ברוך הוא למעלה ולמטה, וזו הסיבה שמתן תורה לא קורה עם פרשת משה, אלא פרשת יתרו. זאת אומרת, עד כדי כך התעלה הכבוד של הקדוש ברוך הוא, מתי שהגרוע שבגרועים מתקרב אליו, וזה הכבוד הכי גרוע. ואז שהוא גרם את זה, אז הוא, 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 הוא נתהפך להיות הכי גרוע, לאחד מהכי גדולים, שהוא גם כן נתן עצה למשה. ומי יכול לתת עצה למשה? טוב, אחר כך יש מפרשים שאומרים שהעצה הייתה טובה, יש מפרשים שאומרים שהעצה לא הייתה טובה, יש כל מיני מפרשים, אבל זה לא חשוב לעניין כעת. זאת אומרת שכולנו, כל מה עם מה שהוא עשה, הוא צריך לדעת שבעת הזאת הוא יכול ממש לחזור בתשובה ובשמחה. וכל מה שאני אומר עכשיו, זה כלול, שאני לא כל הזמן יכול להסביר את הכל מחדש, שזה יהיה כבד על השומע.

השמחה הזאת של, של יום טוב, שזה מזווה להיות בשמחה וסמרת בחגיך, בכל חג נאמר, ובפחד בסוכות, אבל גם בפסח, והשמחה הזאת היא נותנת לנו את הכוח ממש לעשות תשובה. ולדעת שאפילו פה, עם הח... את הכי גרוע שבגרועים, הסדר זה הזמן לחזור לקדוש ברוך הוא באהבה. ולרמה זה לחזור, אתה חושב שאתה יכול לשנות את הכל בבת אחת? לא. אבל להגיד לקדוש ברוך הוא, אני אוהב אותך, אני ממש אני אוהב אותך, אני רוצה לעשות את רצונך. אפילו אם אני גרוע, גרוע שבגורים, אני מודה שאתה הגדול, אתה עזרת לי, אתה תעזור לי, ואתה ואת, יצאת, מ, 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 יצאת אותי ואבותיי ממצרים, בעזרת השם עכשיו אני, אני, אני חוזר אליך בשמחה. איך בשמחה? בזכות הצדיק שהוא אמר שרק להגיד, אנחנו נחמן נחמן מאומן, זה מהפך הכל לטובה. אז בזכות זה, בזכות חבינה, אנחנו נחמן נחמן מאומן, שזה השם של הצדיק, מהפך הכל לטובה, ו, ו, וזה דבר אמיתי, צריך להאמין ולקבל את זה. אז אתה מקבל את זה ממש יותר ויותר, כל יום יותר ויותר, שאי אפשר לקבל את זה בבת אחת בשלמות, אבל לפחות אתה מקבל את זה ממש בלב, עוד יותר ועוד יותר ועוד יותר, ואתה מתחיל בפסח לפחות. ואתה אומר, אפילו אם אני הכי גרוע שבגרועים, פה הערב אני אשתחרר, אני אדבר עם השם, אני אגיד תודה לקדוש ברוך הוא בפרסום, בפרסום מניסה אני אדבר. והרי חנוכה זה בסדר, יש פרסום מניסה עם הנרות, אבל פה בפסח אתה גם יכול לעשות פרסום מניסה עם הפה שלך. לעניין של ההתבודדות, ואגב אפילו אם לעתיד לבוא רק פורים וחנוכה יישארו ופורים יישאר לעד, אבל הבחינה של ההתבודדות שהיא גדולה מהכל גם כן תישאר לעד. ואני זה אמונתי אבל אני מאמין שאפילו אחרי שמשיח יבוא וכבר לא יהיה מהכרח יצא הר בעולם, אבל אה, הבחינה של ההתבודדות תישאר ויהיה גם כן למעלה מהכל. זה ככה אמונתי וככה אני מאמין לפי מה שהבנתי ושלמדתי. אז פה כשאומר, כש, אז זה הלכה, כשאומר ההגדה תהא המצה מגולל לקיים לחם עוני שעונים עליו דברים וכשנוטל הכוס בידו יחסה המצה שלא יראה הפת בושתו, כמו בשבת. קודם ההגדה יכוון או יומה לצאת ידי מציאת, יציאת מצרים, אוקיי? אז פה כשינו את זה דבר אחד, זה נושא יפה בתוך ה... השיעור הזה, שיעור אוהב את המילה הזאת, אבל בתוך הלימוד הזה, ביחד, הקולות שצועקים על המצה בסיפור האגדה, להורות שעל ידי המצה יכולים לסעוק אל השם, כמו שכתוב, ונמצא כל השם אלוקינו, כמו כי מצה היא בחינת שמחה, או יפה, כמו שאמרנו, כשמצה מרמז על תיקון המוח, צריך לשמוע מוח מחמץ שלא יחמיץ את מוחו במחשבות ואירועים וכולי, ועל ידי זה יוכל יהיה קולו נעשה רעמים, שעל ידי זה זוכים לשמחה. וזהו בחינת שנקרא מצא לכם עוני, שעונים עליו דברים הרבה, כי על ידי המצא יכולים לצעוק ולהתפלל על השם, כי כולו יהיה נעשרי עמים, ואזי יוכל לכוון מתפילתו, כי הלב ישמע דיבוריו. אוקיי, אנחנו נעשה את זה בעזרת השם בוידאו הבא, מסודרים ההגדה על הכל שנית, תישארו איתנו, ושיהיה לכם חג קשה ושמח, בזכות חבינה, נחמן נחמן מומן בירושלים. רק שמחה, פסח שמח.